כולם יודעים שבשטטל היהודי היו תמיד שלושה טיפוסים יהודים השלמיאל, השלומזול והנודניק. מה החילוק ביניהם? היו אומרים ככה, השלמיאל הוא זה ששפך את המרק על השלומזול. הנודניק הוא זה שרוצה לדעת לא איזה סוג מרק בדיוק זה היה. נזכרתי על בדיחה ישנה נושנה זו, תראו עוד מעט למה. אבל, זה לא סוד שמדורות כבר. עם ישראל מפוצל, החברה הישראלית, החברה היהודית, קרועה. יש קבוצות שונות עם אידיאולוגיות, שיטות, פרספקטיבות שונות, ולפעמים המחלוקת הלכו כל כך עמוק עד שקרעו אותנו לרסיסים ופגעו בנו עד היסוד. והיום, דומני שיש בת קול, משמיים ומארץ, שקורעת לנו, לכולנו, לאחות את הקרעים. לאחד את הקבוצות שונות, ליצור עם אחד, יחיד ומיוחד. דומני שבדרך כלל אפשר לראות שלוש קבוצות בעם ישראל, ובפרט בדורות האחרונים. ולפעמים הוויכוחים היו נוקבים וחזקים ועוצמתים ויורדים עד התהום. והיום חובת השעה לאחד את הקרעים. לאחד את כל השכבות, את כל הקבוצות, את כל חלקי עם ישראל, בארץ ישראל ובכל העולם כולו. בואו נלמוד ביחד. דברי חכמינו זכרם לברכה במדרש רב הפרשת שמות שבהשקפה ראשונה, נראים מוזרים מאוד ומושללים כל היגיון לכאורה, אבל אחרי העיון וההשקפה החודרת נראה. לא רק את המתיקות והנועם והעמקות, אלא גם הרלוונטיות איך שחז"ל, ניפטו לנו דרך כבר לפני אלפיים שנה שזה רלוונטי במיוחד בתקופתנו זו, תקופת הרת עולם בהיסטוריה היהודית. בפרשת שמות אנחנו לומדים על לידתו וגדולו של משה רבינו בארמון פרעה מלך מצרים. מספר את התורה ספר שמות פרק ב', פסוק יא. ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אליך וירא בסבלותם. והירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. משה רואה בפניו מחזה ברוטלי. המצרי הזה מכה. ללא רחמנות איש עברי. אחד מהעבדים העברים היהודים שעבדו. מה משה רבנו עושה את התורה, ויפן כה וכה, וירקיע נש, וייך את המצרי, ויתמנהו בך. הוא מכה את המצרי, הוא הורג אותו, טומן אותו בקרקע בחול, והיהודי העברי, העבד, ניצל ממוות. אומרת המדרש, בוא תשמעו, מדרש רבה שנכתב כמעט לפני אלפיים שנה, פרשה א', פסקה כ"ט, וייך את המצרי, שואלים חז"ל, במה הדרגו? איך הוא עשה את זה? פייח את המצרית, לא כותב לי איך, איך הוא היכה אותו? איך הוא גמר אותו? איך הוא חיסל את הטרוריסט המחבל הזה? <אז> כמובן, זה עם היהודי, יש מחלוקת, זה לא פשוט. רבי אביתר אומר, היכהו באגרוף. למשה רבינו היה אגרוף, אולי בארמון המלך הוא למד קרב מגע. למד ג'ודיצו, למד קראטי, למד קיקבקס, למד, למד איך להשתמש בידיו בתור כלי נשק, בתור נשק. לקח את האגרוף המבורך והבריא שלו, נתן לו בוקס כפי שצריך, וגמר אותו, חיסל אותו, הציל את היהודי החוף מפשע. כך הוא שיטת רבי אביתר, היכה הוא באגרוף. ממשיך המדרש, ויש אומרים לו, מגריפה של טיט נטל והוציא את מוחו. כנראה כנרא, שביד היהודי המשובד העבד היה כלי, כלי, של, כלי לבנות, כלי שמשתמשים בו לעבודת הקרקע, מגריפה, כלי שמשתמשים בו לגריפת הטית וכדומה, משה רבינו הגיבי את המגריפה הזו והרג את המצווה. ישית השלישית, רבנן נמרי, הזכיר עליו את השם והרגו. לא. לא השתמש באגרוף, לא השתמש במגריפה שלטית. הוא הזכיר את שם המפורש. מה היה ראיה? כהרי אחר כך, ביום השני הוא יוצא ויש שני אנשים עיוורים, שהם רבים, ניצים ביניהם. ויאמר לאשר, למה אתה קרא יחו? מה הוא עונה לו? מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלא הרגני, אתה אומר כאשר הרקת את המצרי. הלא הרגני, אתה אומר? מה זה הלא הרגני, אתה אומר? אה, אומרים רבנן במדרש, מכאן למדים, שהוא הרגו על ידי עמידה, על ידי מילים, על ידי דיבורים, איך? הוא הזכיר את שם המפורש. באמת, רק השיטה השליטית מפורסמת בכל החדרים, אני חושב. השיטה השליטית בעיקר מפורסמת אצל רוב עם ישראל שקיבלו חינוך יהודי תורני. למה? כי רש"י מביא רק השיטה השליטית. רש"י בפירושו על התורה, הוא לא מזכיר את השיטה של אגרוף, השיטה של מגרף השלוטת, הוא מזכיר רק, רש"י כותב על הרגני, אתה אומר מכאן אנו למדים שהרגו בשם המפורש. משה רבינו ידע את שמו של הקדוש ברוך הוא, ויש שם אנרגיה מיסטית מקודשת, עוצמתית, ובזה הוא הוציא את נשמתו של המצרי והציל את היהודי. ופה אני רוצה לשאול לכם, מוריי ורבותיי, יהודים יקרים, שאלה פשוטה. בסגנון הגמרא בהרבה מקומות. מי דהווה הווה, למי נפקא מינא, על מה רבים? אני אומר להבדיל אלף הבדלות, באמת נוגע לי לדעת איזה סוג מרק זה היה? הרי הסיפור הזה קרה לפני <laughs> <laughs> אלפי שנים. <laughs> זה, קרה, זה קרה כמעט לפני, זה קרה לערך לפני שלושת אלפים וארבע מאות שנה לערך. מני אז עברנו המון המון אירועים מסובכים מן הקצה לקצה. אז במדרש מחליקים לפתח מחלוקת, במה הרגע? אני שואל מה נפגע מי? אם אתה לא היית לספר איך הרגע? אני מספר. העיקר הוא, הוא הרג את המחבל היהודי ניצול. איך? במה הרגוע? תסלחו לי אם אני מבטא את השאלה הזו. We have the we to things... argue about everything. אם אנחנו יהודים צריכים לחלוק בכל, מכל כל, על כל דבר היא צריכה להיות מחלוקת ביהדות, על כל דבר היא צריכה להיות מחלוקת בתורה, אי אפשר להסכים על שום דבר, הוא הרגו, לא, יש מחלוק. רבי אביתר, יש אומרים, רבנן, מה נפקא מינא? יש עוד, יש שאלה מעניינת, יש כלל בתורה. כתוב בגמרא בערבין דף י"ג, וזה יסוד גדול בפרט בספרות המחשבה, הקבלה והחסידות. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כלומר, כל שיטה במשנה, בגמרא, במדרש, בספרות הגאונים הראשונים והאחרונים, לא אומרים שיטה זו שגויה היא וזה בכלל לא מתחיל, שיטה השנית נכונה. ההלכה נקבעת כמו שיטה אחת. אבל לומדים תמיד, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יש בית שמא ויש בית הלל, יש קו זה ויש קו זה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יש בכל צעד, בכל מחלוקת, נקודה אמיתית. ולכן אנחנו לומדים כל השיטות וכל הדעות. הגם שההלכה נקבעת רק לפי שיטה אחת. ופה נשאלת השאלה הגדולה. איך אפשר להגיד על מחלוקת כזו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים? או שהוא הרג אותו באגרוף, או שהוא הרג אותו במגריפה, או שהוא הרג אותו בשם המפורש. ובכלל, איך שניהם יכולים להיות אמת? לכן, זו פלוגתא במציאות, זה היה ככה, זה היה ככה. איך אתה יכול לחלוק? הרעיון, הגרעין של הרעיון, מה שאני רוצה להגיד לכם היום, קראתי לפני הרבה שנים, היה יהודי, הכרתי אותו. בשנות נעוריי, שמו היה דוקטר הילל זיידמן, אלה שזוכרים את העיתונות הידישיסטית לפני המלחמה, ולאחרי המלחמה זוכרים את השם דוקטר הילל זיידמן. זה היה יהודי מברשה, ניצול שואה, הוא היה כותב טור ביידיש בעיתון פוג מורגן ז'ונל, ואחר כך של אבא אלגמיינה ז'ונל, אלה שזוכרים את העיתונים הידישיסטים האלה, וגם כתב כמה ספרים בהיסטוריה, היה יהודי מעניין, טיפוס מעניין, אבל שווה יהודי ורשה, דוקטר זיידמן. הוא היה כותב טור שבוי בעיתון של אבוביט, לפני זה בעיתון טוג מורגן ג'ורנל, היה כותב טור, היה נקרא The Set of פרשת השבוע, גם התפיס את זה בכמה ספרים. שם, דומני, ראיתי את הגרעין של הרעיון הזה, שאני מפתח פה בעזרת השם יזברך. חכמינו זכרם לברכה לא נכנסו כאן למחלוקת, uh, למחלוקת בחינם. לדעת מה קרה לפני אלפי שנים, איך הוא הרג משה, רב, איך הרג משה רבינו את המצרי. יש פה בעצם מחלוקת מאוד עצומה, מאוד עמוקה. מחלוקת רלוונטית גם בתקופה זו. משה רבינו הוא המנהיג היהודי הראשון. הוא זה שנתקל פנים בפנים עם הרוע הסדיסטי, הברברי האכזרי של המצרים. נגד עם היהודי אכף מפשע. הייתה השתדלות הראשונה בהיסטוריה לגנסיד, להשמדה טוטלית רצח עם. הווה נדחק מלא, פן ירבה ועלה מן הארץ. הווה נדחק מלא. כל הבן הילוד הירות השליחו, וכל הבטח היו. ומשה רבינו עומד ועושה מעשה. והייך את המצרי. השאלה במה היא כאו, זו לא רק שאלה פיזית גשמית, באיזה כלי השתמש, באיזה מתודה השתמש באותו רגע. זו שם שאלה. יש פה שאלה המאמריקה יותר, מה הדרך? זו יחד מהשאלות הגדולות של עם הנצח, מה עושים מאנטישמיות? מה עושים עם שכנים שרוצים להשמיד לה, הרוגו לה בטח מה עושים עם שבעים זאבים שמקיפים כבשה אחז? רוצים לאכול את הכבשה, לחסל את הכבשה הזו, את הכבש הזה. מה עושים ביחד המצרי, במה יקעו? מה צריך עם היהודי, איך צריך להיות היחס שלו? איך מטפלים, איך מגינים, איך מגיבים, איך מתקיפים? שנאה, רוח כזה. ופה אין תשובה אחת בעם ישראל. יש שלוש תשובות שונות. בוא נודה, המחלוקת הזו לפעמים קרעה אותנו לרסיסים. ובמיוחד ראינו את המחלוקת הזו במאה, מאה חמישים שנה האחרונות, שכלל ישראל התפלצה יותר או פחות לשלוש קבוצות. ואני יודע שבכל קבוצה יש פרטים והסתעפויות ועוד הסתעפויות, פרטים ופרטי פרטים, יש אבות ותולדות ותולדי תולדות וכולי. אבל אני מדבר בצורה מאוד קבלית. שיטה אחת אומרת, היכהו באגרוף. עם ישראל צריך לדעת איך להשתמש באגרוף. איך אומרת הגמרא, סנהדרין נאמת, הבא הרגך, השכם להרג, להרגו. אלימות בלתי מוסרית נלחמת ונשללת על ידי אלימות מוסרית. זו הייתה שיטה אחת בעם ישראל, מספיק. שיהודים יהיו פסיביים ולא יגינו על עצמם וייתנו לכל רשע מרושע לכל ממשלת אכזרית ועריץ. ומושל ודיקטטורים ושונאי ישראל ומלאכים ואנטישמים לטבוח ולהרוג צריכים לפתח אגרוף ואגרוף עוצמתי. לתת חזקה כדי להגן על העם. שיטה אחת. הייתה שיטה שנייה, מאוד שונה. מגריפה שלטית. מגריפה היא כלי שמשתמשים בה לעבודת בניין. זה הכלי בעל השיניים המוכר לנו, משמש לעבודת הקרקע, או מגריפה אז אולי היה גם יאה, או כף וכדומה. אבל המגריפה מסמלת מלאכת הבנייה. יש פה סמל אחר. תפקיד היהודים בהשקפה הזו והשיטה הזו הייתה מאוד פופולרית בארצות הברית באמריקה ובפרט לפני, לפני, בפרט מאוד לפני מלחמת העולם השנייה. וגם אחר כך, תפקיד היהודים זה לבנות את עצמם, לבנות עסקים אדירים, קשרים עצומים. כוח דיפלומטי חזק באמצעות הצלחה כלכלית, תרבותית, אקדמ... אקדמית, פוליטית. שיהודים יבנו את עצמם לטייקונים, שיכבשו את שוק הנדלן, שייצרו ויבנו בריתות פוליטיות חזקות, בניות קשרי השפעה. לפי הגדרה זו, צו השעה הזה ליהודים לקח מגריפה ולבנות בניינים גורדי שחקים. במופן פיזי במופן... במובן פיזי וגם במובן פיזי וגם במובן רעיוני. עסקים ענקים ובכך להפך לעם עם עוצמה כלכלית, עם המון קשרים והשפעה, עם בעלי פוליטיקה, עם מנהיגים בכל העולם שישפיעו דרך דיפלומטיה על ידי זה שיוצרים יחסים מצוינים ואדירים עם כל הממשלות המתאימים. ההשקפה הזו גרסה שאנחנו צריכים לבנות הייטק עוצמתי, עסקים אדירים, מוצלחים עד לשמיים, תאגידים, חברות. ליתן לעצמנו מעמד איתן בעולם שיכול להיות משוגע, שיהודים בכל יום בכל... ייכנסו לתקשורת, או לפוליטיקה, או לאקדמיה, או לתרבות, וכמובן לוול סטריט, או לוושינגטון, או להליווד וכולי. זוהי הדרך הטוב, הכי טובה, הם אמרו. עם קשרים טובים, עם כל המנהיגים, עם כל הפוליטישנס, עם אנשי התקשורת, נוכל להגן על עצמנו מפני שונאינו. הדרך הראשונה הייתה מאוד חזקה בארץ ישראל, הדרך השנייה אולי הייתה ההתמקדות העיקרית של הקהילה היהודית-אמריקאית ומוסדות הדגל שלה. היו אלה אפילו לפני דור וכמה דורות שהתנגדו לדרך הראשונה וטענו דווקא שיטה השנייה היא הצודקת. את המגריפה אנחנו צריכים כדי להגן על עצמנו, לא הגרוף. ויש השיטה השלישית. ראשית הייתה השלישית של היהדות הדתית, היהדות החרדית, היהדות התורנית, בוא נקרא לזה ככה. זה היקרו בשם המפיירש. הנשק שהיה למשה רבנו באותו רגע קריטי בהתחלת ההיסטוריה שלנו, זה שם המפיירש. לא האגרוף, לא המגריפה, שם המפיירש. A chymai dafyd am elach cap mis bor chaf betilin. Eilaf ar eich yw eilaf asusim. Fa anachnw bysheim Hashem elokeinu nasgir. He ma karwf yn a phalaf anachnw camnw fan i todad Hashem o shi am alachin Ki lo yi tosh Hashem am o. Fa anachla lo yazo. tan aeta ta kacha. Har eilaf mitzrayim. La asur. La bavel. La paras. La yavan. La roi mi vachuli. le em egrofim. היו בעלי עוצמה אדירה, מזוינים עם כל הנשק בעולם. ידעו ללחום טוב, גם הידעו להם מגריפות, בנו ארכיטקטורה נפלאה, מקסימה, ג'ימנזיימס וקלסיימס וגלריירוס, ובניינים עתידים ועצומים ותרבות חזקה. אבל הם לא כאן, כל האימפריות האלו נשמדו מן העולם, לא נשאר מהם שריד ופליד ועם ישראל חי. למה? אגרופים גם היה להם, מגריפות היה להם, מה היה לנו שלא היה להם? או בסגרון אחר. <coughs> בעולם המדע, כשאתה רוצה להבין מה הסוד של ההמשכיות של איזה אורגניזם, איך האורגניזם הזה שרד במשך אלפי שנים בנסיבות לא קלות, בנסיבות קשות, בנסיבות שלכאורה היו צריכים להשמיד את האורגניזם הזה. איך המדעים מתחילים לתרץ דבר תמוה כזה? תמיד משתדלים למצוא את הצד השווה, את הנקודה התיכונה, חוט השני שעובר. במשך כל ההיסטוריה של האורגניזם הזה. לא מסתכלים על משהו שהיה שם מאה שנה או חמש מאות שנה, אלף שנה, כי זה לא יכול להסביר את הזמנים האחרים. משתדלים להסתכל איזה תכונה הייתה לאורגניזם זה במשך כל שנות קיומו. כי זה יכול להסביר לנו מה סוד ההמשכיות שלו. כך צריכים לעשות את זה גם עם עם ישראל. כבר יותר משלושת אלפים שנה, כמעט כל אימפריה ענקית, כל עריץ וכל מושל וכל שולט, רצו להכריח אידנו, בכל דור ודור עומדים עלינו. קשה למצוא על המפה מדינה שלא גירשה את היהודים באיזושהי תקופה, בהיסטוריה ארוכה שלנו. ואיך זה שבאמת לא רק שרדנו, אבל שרדנו, והיא... עם השפעה עדינה ועם כוח יצירתיות. איך מסבירים את זה? תרבות? יהודים מחולקים בתרבויות מן הקצה לקצה. שפה? לדאבוננו, ברוב ההיסטוריה שלנו, העם היהודי רוב, רובם לא דיברו אפילו לשון הקודש. ארץ? לדאבוננו. לרוב ההיסטוריה שלנו היינו מגורשים בגלות בכל קצווי טבע. צבא לדאבוננו, לרוב ההיסטוריה שלנו, לא היה. האם יש דבר אחד ובלעדי שליווה את האורגניזם הזה שנקרא עם ישראל מיום היותנו לעם עד היום הזה, בכל התקופות, בכל המסיבות, בכל המדינות, בכל המצבים? בזמנים של אור וחושך, בזמנים של בהירות ושל מצוקה, בזמנים של הרחבה ובזמנים של מצר ולחץ וצרות. האם אפשר למצוא דבר אחד יחיד שליווה את כל עם ישראל בכל העולם כולו, מדרום לצפון, ממזרח למערב? שייחד יהודי שחי בתימן ליהודי שחי בסין, ליהודי שחי בעיראק, בהוידו, בגרמניה, בצרפת, בספרד, בפוילן, בהונגריה, בליטה, ברוסיה, בדרום אמריקה או בצפון אמריקה, במרוקו ובלונדן. בלונדן, האם יש משהו? רבי סעדיה גאון אמר, כן, יש דבר אחד, ומתנו איננו ומקים בתורותיה. מיום היותנו לעם עד היום הזה יש דבר אחד שליווה מלווה את העם היהודי בכל קצוי תבל ובכל המצבים. בארץ ישראל ובתפוצות, בזמן גאולו, בזמן גלות. בזמנים קשים מנשוא ובזמנים יותר, בזמנים של הרווחה. התורה והמצוות, לימוד התורה וקיום המצוות, שהיהודים חגגו ולמדו וקיימו באהבה. במחויבות בלתי מעוררת, במסירה או נתינה, והורישו את זה לבניהם ולנכדיהם ולניניהם ולצוציהם במסירות נפש. בחיי יום יום. זה הדבר אחד ויחיד שרואים, שליווה את האורגניזם הזה מיום היתן עולם עד היום הזה. אומרת שיטה השנייה, אז מה השאלה? זה לא היה לאף לא עם אחר, זה היה למצרים, לא זה לא היה ליוונים, לא, לא היה גם לאור המים. כבשו את העולם, היו מושלי בכיפה. אבל תראה ומצוות לא היו לנו, הם אומרים, מה הנשק שלנו שם המפורש? איך אומר משה רבינו, ואתם הדבקים בהשם אלוקיך, חיים כולכם היום. אני השם לא שניתי, אומר הנביא מלאכי, הוא היה הנביא האחרון, אני השם לא שניתי, אף אחד לא השמיד את השם, לא חמאס, ולא איראן, ולא היטלר, ולא סטלין, ולא טורקומדי, ולא אספסיונס, ולא טיטוס, ולא פארי, ולא נבוכדנצר. אני השם לא שניתי ואתם בני יעקב לא חיליתם. ולכן רואים משהו מרהיב ומקסים בהיסטוריה היהודית. לפני כל פעם שיהודים גלו מארצם ונכנסו לגלות, דבר הראשון, יסדו מרכז ללמוד ולקיים את התורה. יעקב אבינו יורד למצרים ואת יהודה שלח לפניו, להורות לפניו, גושנה אומר ראשי משה המדרש לתקן לו בית תלמוד.

תן לו יהודים ללמוד את הרא למה, למה עשו את זה? כי יעקב אבינו הבין, כמו שהנביאים בסוף בית ראשון הבינו, כמו שבי יוחנן בן זכאי הבין, שעל ידי זה היהודים ישרדו ויהיו עם הנצח, כי על ידי הדבקות באלוקים חיים, השם אלוקים אמת הוא אלוקים חיים שאין עוד מלבדו, הם ישרדו ויתקיימו וגם ישמרו את הזהות שלהם. עובדה, למה יכלנו לחזור לארץ ישראל לאחרי אלפיים שנות שהיום ברוך השם יש כמעט שבעה מיליון יהודים בארץ ישראל? כן השם ישמור צאתם ובויותם, צאתכם ובויותם, עולם. אחרי אלפיים שנה. כי במשך אלפיים שנה, שלוש פעמים ביום התפללו לכיוון ירושלים, לכיוון בית המקדש. כי במשך אלפיים שנה למדו מסכת הזווחים ומנחות, בחורות, ערכים, תמונה, קריטות, למדו על תומה ותערה ועל הלכות קרבונות, ועל קדושת מחיצות, ועל קדוש ראשונה, ועל קדוש שנייה, ועל תרומס ומייסרס, ומייסר ישנה, ומייסר שני, ומייסר עוני, וביקורים ודיני קהיליים, ודיני שבי, ודיני שמיטה. חיו נשמו ארץ ישראל, נשמו הלכות בית המקדש.

Oktober, svil oktober, alpaim, svim vishalors. Hu kriya gdola, kriya ta historie, kriya ta am Yisrael, mizman avnam avinu ad ata, kriya ta elokei Yisrael, l'achet et shalosh ashitot. Hashem elokei Yisrael amer lanu, bo nitachet kifir shalom hayinu muuchadim afpam, bo nye yehudim kifir shalom hayinu hafpam, Zui habat kol hayom. Eilu ve eilu divre elekim chayim. Hi kahu be egrof. Hi kahu be magreif ha-shaltit. Ve hi kahu be shema meforash. I efsar od lanu lisbol et ha-pitzul ha-mukhlad bin shalosh shitot ha-eila. Lo, asur. Mukhrach lahached otan. Ze ze nitzchiyoteinu, ze utzmatinu, ze kocheinu. Davar echad hi kahu זה לא שיש לנו רשות להגן על עצמנו פיזית, יש חיוב. כפי שציטטתי הגמרא בסנהדן העים ב' וגמרא בברכות, אם בא לו הורגו, איך השכם הוא הורגו, אותה התורה, שציפתה על תפילה בלימוד התורה, ונתינת צדקה, ציפתה את זה, פיקוח נפש דוי כל התורה כולה. La kol am matzel kol am akayim nefesh achat ki ilu ki imo ila mole vi im hu bolo har go chashkem lo har go tchila echa mai David amalek betilim kuf memna y davu David baruch Hashem tzuri ha melamed yaday li krav etz bo tay la milchama David yadam mazali mudatara David haya rosh ha sanhedrin amere ta gemara be brachotu be sanhedrin David shalach et yoyev ben tzruya le melchama kach shuhu yachal lel motora ul אבל הוא אומר מלמד ידי למלחמה, וניחתה קשת נחושה זרועותיי. למה? כי אותו אלוקים שציווה לנו ללמוד תורה, לקיים מצוות, ולהתדבק תמיד בשם המפורש, אומר לנו שיש חיוב גדול להגן על עצמנו, לא תעמוד על דם ריחה, בוא להורגו, חשקים להורגוי. אותו שולחן ארוך, סימן שכ"ט באורח חיים, בלכות שבת, נחרים שצרו על עיורת ישראל. אפילו אם באו כדי, רוצים לגזול קש ותבן להכיל להבימות, זהו, לא רוצים שום דבר. אבל זה עיר הסמוכה לסבר, ומשם תהי הארץ נוכל לקבש. כלומר, יש קשש וקשש וקשש. שחיי נפש אחד יהיו בסכנה. יוצים עליהם בכלי זיין ומחללים עליהם את השבת. צריך חילול שבת. האחים יצאו, איך אומר מושה לבני גודל, האחים יבואו למלחמה ואתם תשבו פה. משה הבן הוא אומר, אם אתם יכולים וצריכים אתם למלחמה, אתם מחויבים, אבל בואו להרגע חשקם זה אגרוף. יהודים לא אוהבים להשתמש באגרוף. לא בחרים לו זה. עושה שלום במרמה והוא יעשה שלום עלינו. מקווים בכל רגע להיום של ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד. איך מסיינתם את המשנה פסוק? השם אוי זלעמו ייתן, השם יברך את עמו ושלום. השם אוי זלעמו ייתן. עם היהודי לפעמים צריך עוז, עוצמה וגם עוצמה פיזית של אגרוי ושל משה רבינו. גם יש מגריפה, אין סומכים על הנס. ודאי יהודים צריכים להשתמש בכל הקשרים שלהם. הקשרים הכספיים והקשרים הדיפלומטיים והקשרים הפוליטיים והקשרים הביטחוניים והקשרים בכל מידה אפשרית כדי להשפיע על העולם. כדי ליצור ארץ מובטחת בכל המובנים, בגשמיות וברוכניות. אנחנו גם צריכים להסביר לעולם שחברה של אנטישמים, עולם של אנטישמיות שלא מקום ישראל, לא נותן מקום לעם ישראל, עולם שאין בו מקום לעם ישראל, אין שם מקום לאנושיות. כשהשם אומר לאברהם, ואברכם מברכך, זה לא רק ברכה, זה גם חזון היסטורי. תסתכל על כל אומה בעולם, תראה. אם הם מברכים יהודים זה מקום מבורך, אם הם מקללים יהודים זה מקום של קבלה. בכל המדינות ששם האנטישמיות מתפרצת. היהודים הם הראשונים אבל אף פעם לא האחרונים. היטלר התחיל עם היהודים, לא סיים עם היהודים. סטלין התחיל עם היהודים, לא סיים עם היהודים. האזלם הרדיקלי הקיצוני התחיל בפיגועי התאבדות בארץ ישראל אבל לא סיים שמה. לא סיים שם, כל העולם נכנס לסכנה ולפניקה. זה לא רק מלחמת היהודים, המלחמה היום של ישראל, המלחמה זה מלחמה עבור כל העולם כולו, לכל בן אדם חוף מפשע שרוצה לשרוד ולהתקיים בעולם הזה. אז בוודאי צריכים לבנות את המגריפות ולהשתמש בכל דרך שהיא, בכסף ובגוף ובנפש ובממון, כדי להשפיע, כדי ליצור קשרים. כדי לקבל עזר בכל אוף הצורה, זה גם חלק מציווי התורה. ואחר כך יש השיטה השלישית, יסוד היסודות, שיטת רבנן. ורש"י מביא את זה, כי רש"י רוצה לחקוק את זה בלב כל ילד יהודי שלומד חומש, בשם המפורש. יסוד היסודות, הגיבוי הרוחני, המורל, העוצמה הפנימית של עם ישראל, זה על ידי דבקות. דוויקוט באמונתנו, דוויקוט באלוקנו, דוויקוט בשרשים שלנו, דוויקוט בתורתנו, במצוותנו, בעמנו, במול, בתולדות שלנו. ואתם מדוויקים בשם הלכייכם חיים כולכם היום. זה העוצמה הנצחית של עם ישראל, לימוד התורה וקיום המצוות בחיי יום יום, אמונה, אחדות ויהדות. בגאון יעקב, מתעשתוץ, זה הנשק הנצחי שלנו. וזה עמוק יותר. רבי ישראל מרוז'ין, אחד מנקי החסידות, אמר פעם ככה, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. מה זה חול? חול זה חול, כן? <laughs> כחול הים, אשר לא יספר מרוב, אבל חול פירושו גם המבדיל בין קודש לחול. זה ממשה רבנו אמר את השם המפורש, ויתמנהו בחול. הוא טמן את זה בתוך דברי חולין. כשמשה רבינו דיבר, הוא תמיד הזכיר שם המפורש. משה רבינו היה דבוק לנקודת הבורא והבריאה בכל רגע ורגע. הרי כל הבריאה בעצם זה זרם אור האין סוף. משה רבינו לא ניתק מהלוקות אפילו לרגע. ויתמנהו בחול. כל מילה היה שם המפורש, אבל זה היה טמון בדברי חול, ויתמנהו. כשאתה שמעת משה רבינו מדבר שם, זה לא היה נשמע שם המפורש, זה היה טמון בחול. אם אני יכול להרחיב את דברי רבי סולמי ריג'נאייטי אומר ככה, ויתמנהו בחול. לפעמים שם המפורש צריך להיות טמון, וזה טמון, וחבוי בתוך דברי חולין כלומר. שלוש השיטות במדרש זה לא שלוש שיטות שונות והפכיות, זה אותו דבר. ויתמנהו בחול, גם האגרוף של יהודי וגם המגריפה של יהודי זה גם ביטוי של שם המפורש. ויתמנהו בחול, יש שם המפורש בהתגלות, יש חיי יהודים רוחנים, דבקות באלוקים חיים על ידי לימוד התורה וקיום המצוות ואמונה ומצוות אהבת ישראל שהיא העיקר ויסוד היסודות. אבל אצל יהודים גם צבא. וגם כלי נשק, וגם קשרים דיפלומטיים, זה לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה שמנותק משם המפורש. אין שני עמים יהודים, זה שמחומש וזה שמזוין וזה שמבין בצבא, וזה שיושב בבית המדרש ולומד תורה, איך אומרת הגמרא בסן הדרין? אלמלא יואיוב לא לחם, דוד לא היה יכול ללמוד תורה, אבל אם דוד לא היה ללמוד תורה, יואב בן ישראל לא היה יכול ללחום. אצל היהודים זה הכל אחד, מי חמך כי ישראל גוי אחד בארץ, מפרש בעל התניא, איגרת הקודש סימן ט. מה זה גוי אחד בארץ? זה הגוי העם שמגלה את האחדות גם בארציות. גם בענייני ארץ לא יפרידו מאחד האמת חת וחס ושלום, כותב בעל התניא. אין גרוב <והמגריפה> של עם <המסלו> ישראל, זה גם שם המפורש. איך אומר דוד המלך אל גליית בשמו, א' פרק י"ז, ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב, בחנית, בחידון. ואנוכי בא אליך בשם השם צבאות, אלוקי מערכות ישראל אשר חרפת. וואו, אבל דוד המלך לא התיישב ללמוד אחר כך, לקח אבן וזרק על מצח גוליון והוא מת. איך אומר בטילי? מלמד ידיי למלחמה, הוא מלמד את ידיי למלחמה. אבי מלובביץ' פעם מתבטא, הוא אומר, מי שיודע קצת את המשניות, יודע איפה מסכת חולין בתוך סדר קדשים. אצל יהודי גם מסכת חולין הוא חלק מסדק קודשים. האגרופה המאגריפו של העם ישראל זה גם שם המפורש. זה לא, בוא להורג לך שכם לארגון, אני מגיע עם האגו שלי ועם האמונה של כוחי ועוצר מידי. יהירות ושחצנות זו היא טרגדיה. רואים התוצאות משחצנות וגאווה ויהירות שאין עלינו, אנחנו מסוגלים להכל. ענווה, פתיחות הלב, אותנטיות, פתיחות המוח. האגרוף היהודי זה אגרוף שמלא אמונה ועדינות ועוצמה מוסרית ואמונה. אבל זה אגרוף. המגריפה היהודית, הכוח היהודי כן תהיה טייקון, כן תבנה בניינים גודל שחקים, כן תיצור כל הכשלום דיפלומטיים. אבל עם ענווה, עם אותנטיות, עם אמונה איתנה, מי אתה? להיות יהודי גאה. זה לא שתי שלוש שיטות הפכיות, זה הכל ויתמנהו בחול. כלומר אומרת במסכת מכות דף ידל, אומר רבי יהושע בן לוי, כתוב בתהילים, עומדים היו רגלינו בשערייך ירושלים. מי גרם לרגלינו שיעמדו במלחמה? שערי ירושלים שהיו עסוקים בתורה. בחוקותיי כתוב, פשט אם בחוקותיי תלכו ואת מתפותיי תשמורו ועשיתם אותם, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב. ken yes man shatz le khimle dof achre hayev ul ma gero to kalil me pnei tevel in khadev avol et shel yudim ze losh o shlosha la mot nevdalem am ha tora am ha shem am yisrael am netzach tzarich sof sof la achad bin kol shalosh shitot elu ki benafshenu hadavar amenu lo notzaliot karua עמנו לא נוצר להיות מחולק לשנוא אחד את השני. עמנו נוצר ליצור ביחד את המהפכה שיהפך את כל העולם לעולם שגולה, שיכניס בו טוב בלתי גבולי, אהבה בלתי גבולית, חמלה בלתי גבולית ומוסר בלתי גבולי. וזה גם נכון בחיי הפרטים של כל אחד מאיתנו. צריך אגרוף, צריך מגריפה, אבל תמיד צריכים להיות דבוק, בשם המפורש. תודה רבה.